Ich will zugehen, reden zum Point. Die Sache ist also, der ganze Euron hat gesehen, klarer Reit, wenn man hat gesorgt für Reben und die Augen, man hat ihm gesorgt, einmal und noch einmal und noch einmal, Melech HaMashiach, und er hat das mit Kabel gewonnen. Ist bei Mele ist in der Hanaie Tkufe, aber auch aus dem, was man hat alle da gehört, alle bedeuten, will ich auch sagen, muss aber wisst ihr alle, als er rein, zehn Rabbonen, mit Schliches von aller Welt, und mit er rein zum Reben, fahr dem, wie er es aruis, hasore es aschatz. Man hat ihm gesagt, die Drische, bebet, und besorgt, was chsidim, verleigen, und sie geben Keuches, und sie haben gerät, klore Reit mit dem Reben, wegen der Biene von Melech HaMashiach, Poshet. Und der Rebbe hat jeder Mal ausgehört und geschockelt und geschockelt und geschockelt auf klare Reit. Und dann haben alle gesagt, ich hier, Melech HaMashiach, Leila wohnt nicht einmal, etlich einmal. Und jeder Mal hat der Rebbe Poshet zugeschockelt und zugeschockelt. Er hat klar Mater gewählt, aber weg dem Indien nicht Mater gewählt, hat Mechaim gewählt. Aber er muss nur dem Indien tun. Alle wollen gewählt Speakers. Die alle Speakers hat der Rebbe bei uns herumgenommen. Und Poshet gerät, er hat auch, das ist eine klare Sache, und er sieht, wie der Rabbode, was er rein zum Reben, ihr doch gewesen beschliches von allen Chassidim. Und bei Mele muss man doch Himmel geben, die Schliches, sagen wir klar, haben wir gebeten, dass wir am Reben, und der Reben hat mit Kabel gewählt, und wir sollen aufhören zu schrecken, sagt, aber Avade darf man tun. Und von der anderen Seite, in das Chas wie Scholem, nicht kein Schuh mit dir und Adarabe, aber noch dem, mit der Eulam und Dav, danke dem Bäumerschen, von den Nissen, was er hat getan, von Nissen Gluim, aber legabe das, wo der Rebbe soll sein, babisch gesund, fällt noch fast sehr eine Sache, müssen stehen alle mit der Makosche und mit den Seher des Rachmim, soll Seher nicht ablassen und dem ihnen tun. Aber von deswegen, an dem ersten Sekunde, darf man wissen, als Heid, wo sie gewähnt, bis ein Herr Speakers, eben sie gewähnt, bei einem Speakers, und der Rebbe herumgenommen, alle Speakers. Und von dem allein kommt der größte Schemach, wie in Deuer Hashem ist Baruch. מגלה ההב שליטה דברים נפלאים, דברים גלויים על ביאת המשיח, על המשיח עצמו, עוד יותר ממה שהיה לפני. יודעים, היו אנשים פרטים או כללים ששאלו אצל הרב, האם אפשר היום לפרסם ברבים וגם להדפיס שהרב שלינג את זה מלך המשיח שיבוא ויגאל את עם ישראל? הרבי נתן רשות. שאלו אצל הרב, האם לפרסם היום מה שהרב שליטה אמר, שהדורנו הוא דור הגאולה, שזה דברי נביאות, פשוטו כמשמעו, אמר הרבי כן, היום לפרסם שזה נביאות.
ומה לנו יותר? בתוך תקופת האלם והעשר, מה שאנחנו זוכים להתראות עם הרבי שליטר, כמעט פעמיים ביום, זה דווקא כשהרבי שליטר מראה לנו את פני קודשו, הוא מעודד בתנועת גופו, זה דווקא בשירה של יחי ידינו מרנו לרבנו מלך המושיח ואילון בוי. אנחנו לא שומעים היום מיימר מהרבן, אנחנו לא שומעים שיחה מהרבן. הרבן נותן את עצמו אלינו, הוא מראה את עצמו והוא מזיז בתנועות גופו. במה? עם מה הוא נותן? ואת מה הוא מחייב? את יחי, את האמונה הזאת שאנחנו נחיה עם זה, יחי עד עינינו מרינו לרבינו מלך המשיח ואילון בוי. כל מי שיש לו קצת רגש, קצת שכל, קצת אמונה, היה לוקח את הדברים האלה ואת הרגעים האלה להתקשר בהתקשרות עצמית ופנימית עם הרבי שליטר ועם הרבי שליטר כמלך המשיח ועם הרבי שליטר שהוא זה שיגאל אותנו ושזה ייכנס במוח ובלב עד שיוחדר אצל כל אחד ואחד מאיתנו שאין בליבנו אלו איכו שלא ייתכן ולא שייך אחרת. זה מחויב המציאות, אין לכל חוסית חבד, צריך להיות חדור אצלו. אין לו באילום אלו הרבה, הרבה שמבריא, הרבה שמתגלה, הרבה שגואר את עם ישראל. אין שום מחשורת זורת אחרת. זה הרבה כשאתה רואה אותו בזמן השירה, כך הוא נראה, ככה הוא נותן. וזה עם זה צריכים לחיות. ישנם לצערנו חכמים למיניהם שמעוותים ומעקמים דברים מפורשים של הרבי, מעלימים דברים מפורשים של הרבי. צריך גם להתייחס לזה. למרות שזה יחידי ואין לזה שום ערך, לוקחים שיחות של הרב, מתרגמים אותם אחרת, ועד שהסך הכל, הסוף פסוק, מהי השורה התחתונה? שמה שכתוב כן, הכוונה לא. מה שכתוב יום, הכוונה לילה. מה שכתוב מותר, הכוונה אסור. במילא, אז זה אסור, אז זה לילה, אז זה לא. ונשאל מניין זה נובע? האם זה נובע מהתעמקות בלימוד השיחה? ראוי. האם זה בגלל שהוא התעמק ולמד את השיחה? לא ולא. זה נובע מדעות קדומות. דעות קדומות שנמצאות במוח ובלב במשך שנים לפני זה. זה לא מתחיל מחוף זין עודר, זה לא מתחיל מחוף חס ניסים, זה מדעות קדומות. והדעות הקדומות האלה הם שמבארים ומסבירים את הדברים האלה בשיחות. הכל זה הנוחס האלו. שאילום זה במציאס ולכוז זה בישחש. חבד, אנש, הרבה הכניס בנו שלכוז זה בפשיטס. למרות שזה כתוב שזה יהיה לאוסטלובי, אבל מאין זה נמצא ויש אצל כל אחד. ואם אין, אז צריך לעבוד על זה. אבל זה לכוז בפשיטס. וכשלכוז בפשיטס, אז לא לומדים פשט לך, ולוקחים את הדברים של הרבה כפשוטם ומבצעים את דברי הרבה כמו שהרבה התכוון כשהוא דיבר אותם ואמר אותם. בטוחים אנחנו
מעל כל סופר, כי בשם קודשכו נשבעת עליהם, שלהיר ונהיר למבואת, זה דברי נבואה, אין סופר וספק ספקה, שהרבי שליטה יבריא ויגאל את עם ישראל. זה יהיה מה שנעשה ומה שלא נעשה, זה כבר לא ישנה שום דבר, כי הדבר יהיה. זה בטוח שהדבר יהיה, וזה יהיה בדורנו, וכולם יראו שדברי הרבי מתקיימים במלואם. אבל יחד עם זה, כשרואים את המצב ההווה, מסתכלים על הרבי, רואים את ההגבלות, זה צריך לזעזע עד עמקי הנפש. זה צריך לא לתת מנוח, לא להיות בשגרה. זה צריך להוציא מן הכלים. זה צריך לשבור את הלב. אם יש משהו אצלנו, אם יש דבר שיכול לשבור ליבו של אדם, הרי מה יכול להיות יותר מזה מלראות את הרבי ולשמע על ייסורים וכו'. אבל שני הדברים הולכים ביחד, את הזעזוע הזה, את הרגשות האלה, את הלבביות הזאת, את כל זה להכניס במה שאנחנו מאמינים ויודעים, שהרבי שליטה יתגלה, לא לפחד משום דבר. שהוא יתגלה והוא יבריא ולמסור את זה לעם ישראל ולהיות לבד בטוחים בזה. אם אנחנו לבד נהיה בטוחים בזה, כל המצב שלנו גם היה זה. כאשר כולנו נהיה יחד ולקחת את הדברים כפשוטם ובתמימות ובאמת ובאמונת הלב, אז האור הגדול של אמונת שישרה בתוכנו, הוא זה שיפשוט החוצה ויכבוש את החוצה. העולם מתנהל מאיתנו. האור והאמת, הרבי נמצא איתנו. אנחנו, יש לנו את הכוח להפוך את העולם. הרבי נותן לנו את כל הכוח להפוך את העולם. אנחנו כולנו משפיעים ולא מושפועים מאף אחד. רק משפיעים, רק לוקחים מהרבי ומוסרים, לא מקבלים מאף אחד, ויש את הכוח, וכולם מקבלים מאיתנו. אתם מזכירים כל הזמן את האדמו"ר והרבי. לרבי יש משמעות עצומה. לא יודע אם אפשר לעלות במשפט אחד, אבל בכל זאת, מה כאילו התפקיד של הרבי, אפשר להגיד, שאלה כל כך גדולה. ידוע, אומרים אצל חסידים שרבי זה ראשי תיבות ראש בני ישראל. אם אתה מסתכל על העם היהודי לא כמו קובץ של יחידים אינדיבידואליים, אלא כאורגניזם אחד של נשמות, למרות שהגופים חלוקים אחד מהשני, אבל הנשמות הן כמו אשכול אחד, וכל אורגניזם חייב להיות לו מרכז. ולפי הקבלה יש בכל דור ודור, יש נשמה אחת ענקית, שכל נשמות ישראל שבעולם קשורים אליה בנימים נסתרים, גם אם הם לא יודעים את זה במודע. ומזה רואים באמת את הכוח של הרבי, איך יודעים מה זה ראש? כשהראש נותן פקודה, כל הגוף נע, כל הגוף חי. מי שראה פעם את הרבי, איך הוא מלהיב את הקהל ואת הציבור, איך פקודה של הרבי שאומר מתבצעת בכל העולם כולו על ידי אנשים חסידים וכאלה שלא נראים כל כך חסידים. הנשמה שלהם נדלקת, כשהם רואים את הרבי, שומעים את דבריו, שומעים ניגון של הרבי, משהו נדבק, הנשמה נמשכת כמו מגנט לשורש שלה. ולכן גם בדור האחרון, אחרי שראינו עבודת הפצת המעיינות שהרבי עשה מה ש... לא רק גדולי ישראל בימינו לא עשו, גם בדורות עברו, לא מצינו כזה ענק רוח שהצליח להפיץ חיות ולהדליק נשמות טועות ברחבי תבל, ממש מקצה אל קצה, יפוצו מעיינותיך החוצה.
ואז זה נותן לנו את ההרגשה שהרבי שליטה, בעזרת השם, מיועד להיות גואל ישראל. לכן החסידים התחילו לשיר את השיר הזה, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. היי, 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 היי. Yeah.